פרשת פנחס בסייעתא דשמיא תשפ"ה, אחרי שבסוף הפרשה ראינו שבלעם לא מצליח לקלל את ישראל, אז הרשע הזה נותן עצה איך להחטיא את בני ישראל. ברוך הבא. ואז מה שהוא לא הצליח לעשות בקללה, הוא עושה בעצה הרעה. אמר לו לבלק, אלוקיהם של אלה. שונא זימה. למה אתה אומר אלוקיהם של אלה? הוא לא האלוקים שלך? הוא ידע שהוא עזב אותו. הוא ידע שהוא עזב אותה, כתוב ברש"י. יפה מאוד. אומרים חז"ל, בלעם ידע שבעצה הזאת שהוא נותן, הוא נטרד מלפניו. נטרד מלפניו, השם ישמור ויציל. עד איפה תאוות הכבוד ותאוות הממון מגיעה. עכשיו, בני ישראל במצרים לא נכשלו בעריות. כתוב, אחת נכשלה ופרסמה, כתוב, שלומית בדברי. עכשיו שהם תחת ענני הכבוד. ואיך יכול להיות שהוא הצליח הרשע הזה להחטיא אותם? התשובה היא, הוא נתן לו תוכנית מפורטת איך להכשיל את בני ישראל. אמר לו, אתה תושיב דוכנים, ובדוכנים תעמוד זקנה למכור בגדי פשתן, כי היה להם בגדי צמר, ובגדי צמר הם מחממים מאוד בקיץ. יקראו בגדי פשתן. לבגד פשתן יש תכונה שהוא מבודד את החום, הוא מקרר מבפנים למרות שחם מבחוץ. ובני ישראל במדבר רוצים לקנות בגדי פשתן. אז אתה רואה זקנה, צנועה, לבושה טוב, מוכרת בגד פשתן, מה הבעיה? משום בעיה. ואז הם מתקרבים, כמה עולה, כמה מחיר וזה. מאחורה יש אוהל, ומציצה בחורה צעירה, ואומרת, אצלי יש מבצע 2 ב-100. וואי וואי. 2 ב-100, או 1 ב-100. בואו ניכנס נראה. והוא נכנס. ג'מש. והחשופה הזאת כבר הייתה נראית בצורה מחטיאה. ואז הוא היה תובע אותה לעבירה. אמרנו, אין בעיה, אנחנו נעשה עבירה של עריות, אבל קודם תשתחווה לעבודה זרה. איזה עבודה זרה? טרור. אז מה אומרת התורה? אומרת התורה, ויחל העם לזנות את בנות מואב. ותקרנה לעם לזבחי אלוהיהן, ויאכל העם וישתחוו לאלוהיהן. למה התורה מדגישה שהם אכלו? מה אכפת לי אם אכלו או לא אכלו? לא תהיה, פירות זה שאתה מחרבן, או זה על הזה, זה היה חלק מהשלב של ה... לא משתמשים במילים כאלה. לא, אבל זה באמת הייתה... כן, כן, אז... נו, למה אתה מדגיש שהם אכלו? זה חלק מהעבודה זרה. התשובה היא שעד עכשיו היה מן, והמן היה נבלע באיברים, וכמו שאמר נתנאל, העבודה הזרה הזאת זה לעשות את הצרכים עליה. והם לא יכלו בלי לאכול, כי המן היה נבלע באיברים.
בשביל לעבוד הם צריכים לאכול. התחלת בזמן היום? ברוך הבא ניסים. תחילה שלי מפריע. אפשר לשמוע אתכם. שם, עד עכשיו עובדים שם. הם היו... משה פה ניסים. יש פרטנר בשיעור. יש לי פרטנר בשיעור, לא עוזב אותי. היי! צח הגיע? לא, הילד. תגיד לו שיבוא, למה לא? והם אכלו. ונכשלו. כמה הם נכשלו? שבט שמעון. ויצמד ישראל לבעל פאור. ויחר אף אדוני בישראל. במדרש כתוב מעשה בנוכרית אחת שהייתה חולה ונדרה נדר שאם תתרפא לא תניח אלוהים שבעולם שלא תקריב לו קורבן. כל אלוהים. והתרפאה. הלכה להודו, נתנה אוכל לפרה. הלכה לאינדיאנים, השתחווה לנוצה. הלכה לכל מיני עבודות זרות. איך עובדים? עבדה. כיוון שהגיעה לפאור, אמר שלום, באתי לקיים את הנדר שלי, אני רוצה לעבוד, אמרו לה צריך לאכול טרדין ולשתות שחר ולהטריז על האלוהים. מה? זאת העבודה הזרה שלכם. אמרה אותה גויה מוטב שתחזור לחוליה ולא תשתחווה ולא תעבוד עבודה זרה כזאת. אז איך ישראל? מה, ישראל יותר גרועים מהנוכרית הזאת? ויצמד ישראל לבעל פאור. חשבו שזה ביזיון אולי. עכשיו, כל אלוהים, אפילו אם הוא אלוהים אחרים, למה הקדוש ברוך הוא לא כועס כמו בבעל פאור? כי המטרה של האלוהים היא להגביל את האדם. לגדור אותו בגדרים, סייגים, שלא ישתולל. אבל פה בן אדם עושה אלוהים, והוא עושה עליו את הצרכים שלו. זה הפקרות, מוחלטת. זה הקדוש ברוך הוא לא מוכן. אז אומרים חז"ל, לא, חס שלום, ישראל לא יותר גרועה מהגויה, פשוט מאוד. אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל, כשאתם עולים עד הרקיע, וכשאתם יורדים עד שאול תחתית. זו תכונה של יהודי. עכשיו שואלים כולם, בשלמה אשריכם ישראל, כשאתם עולים עד הרקיע, אני מבין מה אשריכם. אבל איזה אשריכם יש בזה שכשאתם יורדים עד התהום? איפה יש פה אשריכם? זה נורא והיום, ויצמד ישראל לבעל פאור. אין לך תחתית יותר גרועה מזאת. את התירוץ נתרץ ככה מספרים בדיחה, שפעם שר האוצר היהודי ביקר אצל שר האוצר הרוסי. והוא, אתם יודעים, בשנת קום המדינה המצב פה היה על הפנים. אז הוא ביקר אצלו, הוא ראה שיש לו בית מאוד יפה. אז הוא שאל שר האוצר היהודי את הרוסי, איך הגעת לבית כזה? אז הוא לקח אותו לחלון, אמר לו, אתה רואה את הגשר? אמר לו, כן. הוא אומר, קיבלתי תקציב לגשר, 20%, הוא אומר, לקחתי לבית שלי. אני מדבר בשקט שאף אחד לא ישמע, שהיועמשית לא תשמע. אז מספרים ש10 שנים אחרי, שר האוצר הרוסי בא לבקר את שר האוצר היהודי, הוא רואה קוטג' 4 מפלסים עם בריכת שחייה, וכמעט השתגע שר האוצר הרוסי. אמר ליהודי, תגיד לי, איך הגעת לבית הזה? הוא לקח אותו לחלון, אמר לו, אתה רואה את הגשר? אמר לו, איפה? אני לא רואה כלום. אמר, זהו. זה התקציב. אתה מבין, יהודי אין אצלו דברים כאלה קטנים. אמריקאי עובד בבנק, הוא גונב $5, זה הצליח לו, עד סוף החיים הוא גונב $5 כל חודש. יהודי רואה שהולך לו $5, הוא עובר ל100. מ100 הוא עובר ל1000, ו1000 ל100,000. כמה גנבה היא?
אתי אלון, בנק ישראל. אתי אלון, כמה היא גנבה? 250 מיליארד. 250 מיליארד, 250 מיליון. אתה מבין מה זה יהודי? וואי, איך אפשר. אתה מבין מה זה יהודי? לרבי עקיבא, אשריכם, למה? גם כשאתם יורדים, כי אם היהודי היה כמו אמריקאי, עוצר ב$5, $10, כל החיים הוא גונב $10, אבל הוא מרגיש בו, הוא בחיים לא יתעורר. לא. יהודי עובר מ$5 ל-100, ל-1,000, ל-100,000, ל250,000, בום, רבי עקיבא. זה אשריכם. שמה? כי כשאתם יורדים, אתם מתנפצים, מתעוררים, חוזרים בתשובה. לכן גם הירידה היא אשריכם. למה? היהודי בגלל המעלה שלו הוא לא עוצר. עכשיו, ישראל חטאו בבעל פאור. עבודה חמורה מאוד. וחזרו. אתה יודע לזהות עכשיו מי חטא, מי לא חטא? אתה לא יודע מי חטא, מי לא חטא. ויאמר אדוני אל משה, קח את כל ראשי העם והוקע אותם לאדוני נגד השמש. וישוב חרון אף אדוני מישראל. כאן רואים, רבותיי, כמו שיש משרד מבקר המדינה בכל ממשלה תקינה, ומשרד מבקר המדינה הוא חוץ ממשלתי, והוא לא מקבל מהממשלה כלום, שלא יהיה ניגוד עניינים. ככה יש בשמיים מה? מידת הדין. אין מה לעשות. מה כתוב? והוקע אותם לאדוני נגד השמש, וישוב חרון אף אדוני מישראל. מידת הדין. תובעת את שלה. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מלך אוהב צדקה ומשפט. איך משה יכול עכשיו לקחת את האנשים שחטאו, אחרי שחזרו, התקלחו, התלבשו, אפילו שמו דאודורנט, איך תמצא אותם את אלה שחטאו? אומר הקדוש ברוך הוא למשה, קח את כל ראשי העם. מה, ראשי העם חטאו? לא, אומר רש"י, ראשי העם יהיו הדיינים לשפוט את העובדים לפאור. והוקע אותם, מה זה הוקע? להוכיח. לקלוט אותם. והוקע היא תלייה. אומר רש"י, כמו שמצינו בבני שאול, והוקענום לאדוני. ושם תלייה מפורשת. ובגמרא כתוב שהעבודה זרה, כל הנסכלים, אחרי שסכנו אותם, מה עושים להם? תולים אותם. שעה מועטת, כמה רגעים ומורידים אותם. כל הנסכלים נתלים. נגד השמש, לעיני כל. הוא מדרש אגדה. אמר לו משה לבורא עולם, איך אני יודע מי חטא? אמר לו, השמש מודיע את החוטאים. כל מי שחטא, הענן נקפל מכנגדו, והחמה זורחת על ראשו. אתם שומעים? אתם שומעים, רבותיי? משה רבנו אומר, איך אני יודע מי חטא? הוא אמר, ישראל היו תחת ענני הכבוד. כל מי שתראה את הענן נקפל מעל ראשו והשמש על הראש שלו הוא חטא. אבל אהרון נפטר כבר. אהרון כבר נפטר. חזרו עננים בזכות משה רבנו. כן. אתם שומעים? למה לקחו רק את הראשים? אתם שומעים? לשפוט. כל אחד ישפוט את השבט שלו. את החוטאים בשבט שלו. וכתוב שכל דיין הרג 2 חוטאים. כמה היו דיינים? 12,000. 88,000. כל אחד הרג 2,
אז כמה הרגו חוטאים? 172,000. 176,000. 176,000. אז שואל המדרש, אז למה אתה אומר שהם מתו במגפה 24,000? 24,000 מתו פה 176,000. אומר המדרש, אלה שמתו במגפה מתו בידי שמיים. התורה כותבת את זה שבן אדם צריך לפשפש, לעשות חשבון נפש, למה בורא עולם הביא את המגפה. אבל בן אדם שחטא והרגו אותו, אדם חילל שבת והרגו אותו, לא צריך לכתוב את זה. לכן כל ה-176,000 שחטאו ונהרגו, לא צריך לכתוב את זה. למה זה? אז 24 לא חטאו? 24 לא חטאו? מתו במגפה. אבל מתוך ה-176,000 או שהחוץ? לא קשור. לא, זה משהו. 24,000. לא קשור. על מה הם מתו? מגפה. פרצה מגפה בעם. המגפה נועדה להשיב את חרון אף השם ולהציל את זמרי בן סלו, את פנחס. עוד מעט נראה איך. אבל מה רואים מכאן? שאדם שחטא הסתלקה מעליו השמירה של ענני הכבוד. השם ישמור ויציל. זאת אומרת שגם היום יש שמירה לבן אדם. כל בן אדם היום, כי מלאכיו יצווה לך, ישמורך בכל דרכיך. צריך אדם להיזהר שלא לחתו חלילה לסלק את השמירה מעליו. כי אז מידת הדין יכולה לפגוע בו. אני נסעתי אתמול בכביש החוף. הלכתי לנחם מישהו בפתח תקווה. בום! נכנס בי מישהו מאחורה. עפה לי הכיפה אחורה. אני יוצא, אני רואה וולבו נכנס בי מאחורה. ומאחורי הוולבו נכנסה אישה בוולבו. זה יוצא מהוולבו, לוחץ לי יד. איפה אתה גר? ברחוב השבעה. איך קוראים לך? זגורי. שלום. אמרתי לו, הפך נשבר ואנחנו נבלטנו, השתבח שמו. אבל מה זה? זה מידת הדין. למה נכנסו בי? צריך לפשפש במעשים, צריך לפשפש במעשים. למה? למה יקצו לך? אז מהוולבו אומר לי, מצטער, היא נכנסה מזרקה אותי עליך. איך הוא אומר לי? מסכנה אישה נוסעת עם צ'רי, אומרים? חשמלי, חשמלי. קיבלה אוטו חליפי מאביס. וואי וואי. היא נכנסה, הרסה את חצי מהאוטו. השם ישמור ויציל. קרה לנו גם עם הילדים. אבל אתם שומעים, זה נס שלא קרה לנו כלום, ברוך השם. היינו במהירות של 90-100 קילומטר לשעה. וואי וואי. ידע מה זה לנסוע ב-100 לקבל תאונה, זה לא פשוט. חסדי השם. אבל זה מידת הדין. אם לא הייתה מסתלקת השמירה מעל הראש שלי, אף אחד לא היה נכנס בי. אף אחד לא יכול להיכנס בך. היה בול עוצר לפניך. למה נכנסו בך? מידת הדין. כן, מידת הדין. אבל בורא להם המתיק את הדין, אתה המתיק את הדין, כן, המתיק את הדין, השתבח שמו של הקדוש ברוך הוא. הוקע אותם לאדוני, וישוב חרון אף אדוני מישראל. בזה שאתה עושה דין, אתה נועל את מידת הדין. מידת הדין חוזרת. זאת אומרת שחרון אף השם כבר יצא לדרך. בשביל להחזיר אותו, צריך לעשות דין למטה. וזה אומרת התורה, מי שגונב ותפסו אותו כמה הוא משלם? כפל. כפל. אבל אם בן אדם בא לבית הדין ואומר חטאתי, עוויתי, פשעתי, גנבתי, כמה הוא משלם? מרזר. רק. איפה זה כתוב בתורה? סגן. איפה זה כתוב בתורה? שהוא משלם רק... ספר שמות פרשת משפטים.
כן, אבל איפה, באיזה פסוק? איך לומדים את זה מהפסוק? עין תחת עין. לא. איך לומדים מהפסוק שהוא פטור מכפל? כתוב, אשר ירשיעון אלוהים ישלם שניים. אומרת הגמרא, פרט למרשיע את עצמו. בן אדם בא, חטאתי, היה מעשה בימיו של רב שלמה מרדונסק, יש לו חידושים על כל הש"ס, היה ראש ישיבה, גאון קדוש, שבימיו היה איזה נער בן 16 שעובד אצל איזה גביר, והוא היה מחביא את כל המשכורות שהוא קיבל מהגביר, הוא שומר אותם לחתונה, הוא היה מחביא בין החביות של היין. ביום אחד הוא בא להוציא קצת דמי כיס, מסתייע. הזיז את החביות למטה. עכשיו הוא ידע שהוא יבוא לבעל הבית, בעל הבית יכעס עליו שהוא חושד בו. אז הוא הלך לרב שלמה מרדונסק, לרב העיר. בא לראש ישיבה, סיפר לו הכל. אמר, תגיד לבעל הבית שאני קורא לו. אז הוא בא, אמר, הרב קורא לך. הרב קורא לי. מה קרה? הרב יגיד לך. טוב, הוא בא לרב, אמר לו, תגיד לי, זה שעובד אצלך, נגנב לו צור וכסף שהיה מונח בין חביות היין. אולי אתה ראית משהו? כבוד הרב, איך אתה חושד בי? אתה לא מתבייש לחשוד בי? חס ושלום. אמר, אני לא חושד בך. אני רק, המטרה שלי זה לברר את הדברים. אני גם בטוח שזה לא אתה. אבל לשאול שאלות אני צריך. רב, אפילו מהשאלה אני מתבייש. שהרב שואל אותי שאלה כזאת. אתה צריך רק לענות. ודאי שלא. זהו, אמר הרב. גם אני הייתי בטוח שזה לא אתה. אז מי זה? זה רק המשרת השני הגוי. מחר אני מכריז שכל חביות היין שלך זה נסך. כי הוא נכנס ונגע בחביות. וואו. זה הפסד של מאות אלפים. לא, לא, כבוד הרב, זה אני. זה אני, כבוד הרב. אני לקח. לא מאמין לך. אתה אומר את זה רק בשביל להציל את החביות. כבוד הרב, זה אני הולך להביא את הכסף. רץ מהר, הביא צרור. אתם שומעים? אתם שומעים איך יצר הרע עובד? להחטיא את ישראל בעריות, אי אפשר היה להחטיא אותה. אבל הרשע, השפל הזה, בנה כזאת תוכנית, שכשאתה כבר דורך על המוקש, אי אפשר שאתה לא תתפוצץ. ותראה כמה הוא הרג. מה שהוא לא הצליח לעשות בכללה שלו. 24,000. הוא הרג 176,000 ועוד 24,000. כמה זה? 200,000. 200,000. זה אי אפשר לתאר כמה זה 200,000. ועדיין נכנסו 60 ריבו לארץ ישראל. עכשיו שימו לב. מה כתוב בזה? כתוב, והנה איש, כתוב בתורה, פסוק ו', והנה איש מבני ישראל בא, ויקרב אל אחיו את המדיינית לעיני משה. אומר רש"י, והנה איש, נתקבצו שבטו של שמעון אצל זמרי. זמרי היה נשיא למי? לשמעון. בטב לשמעוני. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כן. נשיא של איזה שבט? שמעון. אתם שומעים? נתקבצו שבטו של שמעון. כל השבט בא למי? לזמרי. לזמרי. שהיה נשיא שלהם. מה אמרו לו? אנו נידונים במיטה ואתה יושב בשקט? פלא, למה? כי יש פה שאלה. איזה שאלה מתעוררת פה? הרי משה לקח... איך הוא חי? איך הוא שם אותו דיין? לא, הוא לא היה דיין. זה הפלא. משה לקח את כל ראשי השבטים לדיינים, חוץ ממנו. למה הוא לא לקח את זמרי? אמרו לו, כל הנשיאים שופטים, ואתה יושב פה.
באמת למה לא לקחו אותו? שוחד. כי היה ניגוד עניינים, הוא חטא. הוא היה מהחוטאים. ניגוד אינטרס. שהיה נשיא שלהם, אמרו לו, אנו נידונים, אתה יושב? כדאית באלו נשרפים, סנהדרין פ"ב. ואז הוא לוקח, והנה איש מבני ישראל בא, ויקרב אל אחיו את המדיינית. מי זה האיש הזה? זמרי בן סלום. זמרי בן סלום. תפס את המדיינית בבלורית, אמר משה, האישה הזאת מותרת או אסורה? עכשיו תארו לכם איזה חוצפה להתריס ככה נגד משה לעיני כולם. איזה חוצפה. עכשיו מה הייתה הכוונה שלו להגיד? אם אתה אומר שהיא אסורה, אשתך מי תראה אותה. היא מדיינית, אשתו של משה. אבל היא התגיירה. התגיירה, ומשה לקח אותה לאישות. הוא התחתן איתה. וזה לוקח אותה לזנות. מה הקשר בכלל? אבל רפו ידיו של משה מהמעמד הנורא, המשפיל, המבזה הזה. בלק היה מבני בניו שלו. והם הבוכים, נתעלמה ממנו הלכה. כל הבועל ארמית, קנאים פוגעים בו. גאו כולם בבכייה. וירא פנחס, ראה מעשה ונזכר הלכה. אמר לו למשה, מקובלני ממך, הבועל ארמית, קנאים פוגעים בו. אמר לו, קריינה דאיגרת, איהו להווה פרוונקה. אתה תהיה השליח. קורא האיגרת, הוא יהיה השליח. מה עשה? מה עשה? ויבוא אחר איש ישראל אל הקובה. מה זה קובה? אוהל, לא? כן, האוהל. איפה? מי היה בתוך האוהל? זמרי וכוסבי. זמרי וכוסבי. איך קראו לבת של... איך קראו לה זאת שהוא עשה את העבירה? כוסבי בצור. ראש אב לאומות לא מדיין. כוסבי, השם שלה. כוסבי בצור, לא? השם שלה. השם שלה זה שביל נאי. למה כתוב בתורה כוסבי? מלמד שכזבה באביה. אביה שלח אותה להחטיא את הגדול שבישראל. את מי? משה. ומה אמר לה שמעון? אני יותר גדול ממנו. כי משה מאיפה? מלוי. אני שבט שמעון. ראובן, שמעון, לוי. שמעון יותר גדול. אז זה נקראת כוסבי בצור. כזבה באביה. אז עכשיו תחשבו רגע. איפה זמרי נמצא? עם כוסבי, בתוך האוהל. איפה? באיזה מתחם? של מדיין. חדר שינה. במתחם של שמעון. כל שבט היה לו מתחם, נכון? עכשיו פנחס מבקש להיכנס למתחם של שמעון. ייתנו לו להיכנס? היה לו איזה 50 ניסים שם. ייתנו לו להיכנס? לא. ודאי שלא. מה הוא עשה? והוא עוד לוקח רומח בידו. מה? רומח בידו? היה צריך לקחת את הרומח ולדקור אותו במקום. מי ייתן לך להיכנס אליי עם נשק? אפילו לקניון לא נותנים להיכנס עם נשק. הוא יכול להיכנס פה עם נשק? רומח בידו. אומר המדרש, שמה זה רומח? זה כמו מקל של מטאטא, ועליו מתלבש סכין. אני הייתי בצבא ארנטיסט. אתה יודע מה זה ארנטיסט, זה גם? לא עשיתי צבא. על הנשק שלי היה מתלבש על הקנה. סכין, כן. כזה, אני אפילו לא זוכר את זה. מתלבש כזה. זה מלחמה זה. חלק נוסף, ועליו היה מתלבש רימון, והייתי יורה רימונים. מטול רימונים. מטול רימונים קוראים. אתה יודע, היינו יורים על חביות בלילה. זה נדלק, חברתך על הזמן. אבל בגלל הנשק הזה, כל הזמן היה לי בעיות. איזה? באוזניים. לא יכולתי לעצור טרמפים. רק ראו את האורך שלו, אבל זה עושה, נוסעים, הייתי עושה, שמו אותו ליד המדרכה ועוצר. איכשהו בא, עוצר לי, אני בא לקחת את הנשק, הוא נוסע. זהו, עדי. הנשק הזה ארוך. אבל הכניס אותו, יוריד לי את הגג, יוריד לי את הריפול, לא יודע מה. זה היה בעיה, ממש בעיה. בקיצור, מה הוא עשה?
הוא הוציא את הרומח מהמקל, הכניס אותו לבגד, והתחיל ללכת עם מקל. בא להיכנס לשבט שמעון, אמרו לו, מה? אני רוצה להיכנס לזמרי. למה שתיכנס? הוא אומר, סליחה, ממתי שבט שמעון יותר קדוש מלוי? הרי שמעון ולוי הולכים ביחד תמיד, נכון? בשכם, הכל ביחד. נו, גם אני רוצה להשתתף במסיבה. בגלל זה הקדוש ברוך הוא הפריד ביניהם. אז איך הוא הצדיק עם זה שהוא נכנס עם רומח? איך איך הוא הצדיק עם זה שהוא נכנס עם רומח? לא, אמרו שם בכיס. הוא לא הוא הלך עם מקל, אמרו לו מה זה המקל? הוא אומר, החלקתי, כואב לי הרגל, אני הולך עם מקל. כואב לי הרגל. הוא נכנס, אמרו, תנו לו להיכנס, הוא רוצה להשתתף במסיבה. הוא נכנס, הלביש את הרומח, ודקר אותם, והרים אותם, ואומרת הגמרא, 6 ניסים נעשו. הראשון, שלא הרגו אותה. לא ירד דם. הראשון, מה? שלא הרגו אותו. שלא פרש זמרי מכוסבי. זה נס. למה? למה? אבל הוא נתן לשניהם במכה אחת. כן, כן. אז איך הוא יפרוש? דקר את שניהם. לא, לפני שהוא דקר. אתה יודע, אולי בדברים בהפתעה, לא האלה, בהפתעה. כשבן אדם נכנס, אתה מתבייש, אתה פורש. זה נס שהוא לא פרש. למה זה נס? היה פורש, לא הורגו אותו, הוא לא הורג ואני לא נהרג. לא, שהוא יוכל להרוג את שתיהם. אבל למה זה נקרא נס? כי היה רגע אחד, השני היה מתנגד. הוא לא היה נהרג, זמרי לא היה נהרג, פנחס לא היה בסכנה, לא קרה כלום. בוא נחשוב, ציור. אז איפה העניין של... שהוא אמר לו, הקורא, הבועל ארמית... לא, אסור. אם זמרי פרש, אסור לך לגרור. אוקיי. רק בשעת עבירה. אז בוא נחשוב רגע, מה היה קורה אם זמרי באמת היה פורש, נכנס מישהו להורג, זה בושה, היה פורש. אז זה היה הורג רק אותה. היה מותר לפנחס להרוג אותו? אסור. היה הורג רק אותה. אם היה הורג, הוא היה נהרג. נהרג. אסור, נכון? רגע, מה היה אומר לו זמרי? מה לידידי בקובתי? מה כבודו עושה פה? אמרתי, אני אשאל מה שלומך. אני רואה שאתה באופן לא מתאים לביקור. ואז היה זמרי התלבש ומלווה אותו, נכון? עכשיו, מה היה מתפרסם? בכל השבטים, מה היה מתפרסם? זה לא עבירה. שפנחס וזה היה שותף. שמעתם? מה היה מתפרסם? שפנחס הלך לעשות... השתתף במסיבה. לך תוכיח עכשיו שלא. ואיזה בושה הייתה לו, ומה יותר גרוע מהמוות? בושה. איפה ההוכחה בתורה שהבושה יותר גרועה מהמיטה? להלבין פן חברות. כן, אבל איפה ההוכחה בתורה? מישהו אמר עדיף מותי מחיי, לא? מעשה של יהודה ותמר. יהודה ותמר. בדיוק, יהודה ותמר. מה כתוב יהודה ותמר? כתוב שמוטב שאדם ישליך את עצמו לכבשן האש ואל ילבין פני חברו ברבים. אבל איך אתה רואה? איך הגיעו להלכה הזאת? זה עם אישה סוטה. נכון? אישה סוטה, מה אתה רואה? מה השאלה אותו? איפה יש הוכחה מהתורה שהבושה יותר חמורה מהמיטה? קוראים לה בשבועות. תשמעו. תארו לכם, לא, זה תורה. תארו לכם, זה לא... תארו לכם שחתן התחתן. בשעה טובה נגמרה החתונה, הגיע הביתה, הוא ישב ליד אשתו. הוא נדדה שנתו. לא צריך להירדם. והוא מכה על ליבו ואומר, איזה מטומטם אני. הייתי ציפור דרור, והייתי צריך להיכנס למלכודת הזאת. אוי ואבוי, איך אני יוצא מפה? אז היצר הרע שלו אומר לו, נו, מה הבעיה? מחר תגרש אותה. הוא אומר, אוי ואבוי, איזה שם יצא לי, וואי, יגידו, היום התחתן, למחרת גירש. לא, הוא אומר, עדיף להיות אלמן ולא גרוש. יעקב אתה מדבר? לא, בכללי לא. סתם, חתן. לא, מצייר ציור. חתן כאילו. חתן. בריאות. עדיף להיות אלמן. מה פירוש עדיף להיות אלמן? להרוג אותה. להרוג אותה. להרוג אותה. אבל איך עושים את זה? קומבינה.
איך עושים את זה? היה איזה מרוקאי אחד שהתעצבן על אשתו ורצה להרוג אותה, אז הוא בא לרוסי, אמר לו, מה התפקיד שלך? הוא אמר, חשמלאי. אז הוא אומר, אני מוכן לשלם לך שתחשמל את אשתי, שיהרוג אותה. אז הרוסי מתקשר למרוקאי לשאול אותו בכמה וואט לחשמל אותה. בכמה וואט? הוא אומר לו, בבת אחת. בבת אחת. אתם שומעים? אז זה צריך להרוג אותה. הוא אומר, עדיף להיות אלמן. איך הוא יהרוג אותה? חשב. אמר, אם אני מגרש אותה, כמה צריך לתת לה בכתובה? 200 זוז, נכון? כתובה של בתולה, נכון? הלך ב-200 זוז האלה, שכר 2 עדים להרוג אותה. איך העדים יהרגו אותה? אז לא היה רוסים חשמלאים, אז כן. אז איך הם יהרגו אותה? עדות שקר. עדות שקר. מה הם יעידו, משה? זינתה. כמה זמן יש בין הקידושין לנישואין? בזמן הגמרא? שנה. אם יעידו בשנה הזאת שהיא זינתה, מה עושים לה? סוקלים אותה. סוקלים אותה. אישה ארוסה שזינתה, מה עונשה? סקילה. ואשת איש שהתחתנה, לא ארוסה, חנק. נכון מאוד. עכשיו, באו העדים, אמרו, אנחנו מעידים שפלונית אלמונית ביום זה וזה, בשעה זאת וזאת, ראינו אותה מזנה. עם מי? לא יודע, הוא היה לו כובע גרב, הוא הלך, לא ראינו עם מי. אוי ואוי. חוקרים. אחרי 4 חודשים, הדיינים הגיעו למסקנה שהעדות עדות שקר. איך? לפי מה הגיעו? חקרו, נשברו העדים והודו שהעידו עדות שקר. גם אם היא מכחישה זה... ודאי שהיא מכחישה, אבל מה, זה היה פי 2 עדים יקום דבר. זה לא כמו זה שהיא לוקחת דמי מרים והיא מכחישה? לא. זינתה. הבעל מקנה לאשתו והיא מתייחדת, אז היא שותה. פה הם ראו עבירה. אמרו להם, מה ראיתם? אמרו, ראינו כמכחול בשפופרת, אין מה לשתות פה. לא חשד, כאילו. לא חשד. אומרים שהם רואים. זינתה. אז עכשיו העדים נשברו, ואחרי 4 חודשים התברר שהם עדי שקר. וזה פרשה בתורה. איך קוראים לבן אדם? איך קוראים לבן אדם? זומם. לא. לא, איך קוראים לחתן בתורה? לחתן, איך קוראים בתורה? וואי. לא השם שלו, הכינוי שלו. קוראים לו מוציא שם רע. מוציא שם רע. לא מצאתי לביתך בתולים. מוציא שם רע. תגידו, איך צריך לקרוא לו? רוצח! הוא בא להרוג אותה כשהוא אמר לו מצאתי לביתך. הוא הביא 2 עדים שיעידו. למה קוראים לו מוציא שם רע? צריך לקרוא לו רוצח! זה יותר חמור. זה התשובה. זה יותר חמור. אתם שומעים? היה איזה רב אחד, קראו לו רבי ישראל, הוא היה הבן של הרב מברנוביץ'. וכשאבא שלו נפטר, מינו אותו במקומו. והדין תורה הראשון שבא לפניו, באו 7 טובי העיר של הקהילה, אמרו לו, הרב, אנחנו מבקשים שתפטר את הגבאי. תפטר את הגבאי. אמר להם הרב, למה? אמרו לו, הגבאי כבר התבגר, והוא לא ממלא את תפקידו כמו שצריך. מה התפקיד של הגבאי? התפקיד של הגבאי זה להדליק נרות ולהרתיח מים חמים לכל אלה שיושבים בלימוד בבית המדרש. וכשאחרון הלומדים עוזב את בית המדרש,
בדרך כלל זה ב-12 בלילה חצות. התפקיד שלו זה לנקות את החלף של הנרות שנדבק לשולחן, ולשטוף, לנקות, וללכת לנמנם כמה דקות, ולחזור לפני הנץ, שעה לפני הנץ, להדליק את בית המדרש, להסיק את ההסקה, שכשיבואו המתפללים, בית המדרש כבר יהיה חם בחורף הקר באירופה. חמם את המים בבוקר עוד פעם. אמרו לו, כבוד הרב, הגבאי מגיע בזמן קריאת שמע. איפה אנחנו? בחוץ, בכפור. התחלנו את התפילה בחוץ, קופאים מקור. הבן אדם הגיע בזמן קריאת שמע, עד שהוא מדליק את בית המדרש, ועד שההסקה עובדת, אנחנו עלינו לשבח. צריכים לצאת. אי אפשר ככה. אז אמר להם הרב, כמה שנים הגבאי ממלא? אמרו לו 50 שנה הוא בתפקיד. אמר 50 שנה הוא ממלא את תפקידו נאמנה, ועכשיו נזרוק אותו ככלי שאין בו חפץ. אמרו לו, כבוד הרב, מה לעשות? אנחנו לא יכולים לסבול בגללו. עכשיו, לא היה ביטוח לאומי. ממה הוא חי? מהקצבה של הקהילה. פטר אותו, ממה יחיה? אמר להם הרב, אני שומע, אתם צודקים, אבל צריך לדבר. תדברו איתו. אמרו לו הרב, דיברנו איתו 1000 פעמים. אמר להם, אתם יודעים מה? אני אדבר איתו. אמרו מצוין. הלוואי, כבוד הרב, הלוואי. הוא הלך לדבר איתו, ופלא פלאים. הכל חזר על מקומו בשלום. הבית מדרש דלוק, נקי, יום יום. אחרי חצי שנה, שהבית מדרש נקי, אף אחד לא ידע שמי שמנקה אותו זה הרב בעצמו. הרב בעצמו. ביום אחד, הגבאי נדדה שנתו, שעתיים לפני הנץ, הוא אמר, גם ככה אני לא ישן, אני אלך להדליק, לנקות. הוא מתקרב לבית הכנסת, הוא היה בית כנסת מואר ודלוק, אמר, אוי ואבוי, ממה שיגורתי בא לי, כנראה גנב בתוך בית הכנסת, בא לגנוב את קופת הצדקה. נכנס בחמת זעם, כשבן אדם כועס הוא מקבל כוחות, הוא נכנס, ובדיוק הראש של הרב היה בתוך התנור לסדר את הקרשים שידלקו. הוא בא מאחורה, נותן לו מכות בגב. מה אתה עושה פה? מי נתן לך רשות להיכנס? אתה ביקשת רשות ממני? מכות. עכשיו הרב אמר, אם אני יוצא והוא יראה אותי, הוא ימות מבושה. לא יכול לצאת. אבל האש כבר נתפסה, נדלקה. המזל שהגבאי היה מבוגר, והמכות גם לא חזקות, והוא לא יכול להרביץ הרבה זמן. אז הוא הלך להביא מקל. כשהרב ראה שהוא מתרחק, הסתובב מהר וברח. אמר לו, חכה, אני עוד אתפוס אותך. הוא הגיע הביתה, שאלה אותו אשתו ישראל, איפה הזקן? נשרף באש. אמר לה, כתוב שמוטב שישליך אדם את עצמו לכבשן האש, ואל ילבין את פני חברו. אני כבר הייתי בתוך הכבשן, קל וחומר שאני לא יכול לצאת. אז כמה בן אדם צריך להיזהר שאף יהודי לא יתבייש בגללו. תסתכלו, אני קראתי סיפור לפני כמה זמן, נסה לקצר אותו, שלא יהיה... אנחנו זוג צעיר עם 3 ילדים, וזה אחר זה, עדיין אין לנו דירה, גם לא מושג כיצד נגיע אליה. ההורים שלנו בשני הצדדים רק החלו לחתן ילדים, אין להם שום אפשרות לתמוך בנו. אני עובדת בחצי משרה, ובעלי לומד בכולל. עם נקודת פתיחה כזו אפשר להבין שהמצב הכלכלי שלנו לא מזהיר. זה בלשון המעטה. מעט הכסף שנכנס הולך להוצאות היומיומיות ולמזון לילדים, זה לא מספיק. לכן אנחנו מגלגלים פה ושם כספים בגמחים, אין ברירה אחרת. לפני חצי שנה הגענו למצב שאין לחם בבית. אין לחם בבית.
על המקרר עמדו התראות ברורות לניתוק המים וחשמל. אם זה לא מספיק, הזדקקתי גם לטיפול שיניים יקר. העיתון של שבת, פרשת בלק. השבת, העיקר הכתבה, הייתה על ראש ישיבת מיר, רב אליעזר יהודה פינקל, ראש ישיבת מיר. מספרים עליו שכל אחד ידע שמי שרוצה כסף, יגיד לו חידושי תורה, נותן לו כסף. כתוב בעיתון שהרב עובדיה יוסף זצ"ל לא היה לו כסף לקנות חלות לשבת. היה הולך אליו, אומר לו חידושי תורה, בזה הוא היה קונה חלות לשבת. אהבת התורה. איזה חלות קדושות. של הרב יהודה פינקל. טיפול שיניים יקר, היינו צריכים באופן מיידי 8,000 שקל. לבעלי לא הייתה ברירה, הוא הלך ל4 גמחים ולווה מכל אחד מהם $500. הוא הגיע בשעת ערב מאוחרת עם $2,000. הניח זאת מתחת למזרן שלו, מתוך כוונה לפרוט אותם לשקלים ביום המחרת ולשלם את החובות. למחרת הלכתי לעבודה, ובביתנו נשארה עוזרת רומניה, שהייתה מגיעה אלינו פעם בשבוע. לא שהיה לנו כסף לשלם עבור עוזרת, מי ששילמה הייתה הדודה מבוגרת, שהרומניה עוסקה אצלה במשך כל ימי השבוע. יום אחד היא תרמה לנו אותה, לכי תעזרי להם. בעלי הגיע בשעה 1 ופנה מיד אל המזרן כדי להוציא מתחתיו את הכסף וללכת לפרוט אותו. הוא הרים את המזרן, כסף לא היה. שומע? והעוזרת מאיזה מוצא? רומניה. אתה יודע מה כתוב בבית הכנסת ברומניה? אין, אנחנו אחראים על החפצים בזמן קריאת שמע. כן, קריאת שמע אתה צריך לקרוא ככה, למה אתה לא יכול? אוי ואבוי. הוא הרים גם את המזרן השני, וכשגם שם הכסף לא נמצא, החל לחפש בקדחתנות ובבהילות, ועד מהרה התברר לו שהכסף נעלם ואיננו. הוא כמובן חשב מיד על העוזרת, אבל לא מיהר לגשת אליה, עדיין חשב שאולי הכסף אצלי, אני אשתו. הוא לא ידע מה לעשות עם עצמו, היה בסערת רוחות, הוא המתין בחוסר סבלנות לשובי, וכשראה שאינו יכול לעמוד במתח, התקשר למקום עבודתי. דבר שלא נהג לעשות. מיד כשניגשתי לטלפון שאל, את לקחת כסף? לא, אמרתי, אבל הוא לא נמצא במקומו. אמרתי שזה לא ייתכן, כי בבוקר בדקתי, הכסף היה במקום. ואם זה לא הוא ולא אני, אז העוזרת. לבד היה עוזרת. מה עושים עכשיו? שאל, הקול שלו רעד. חשתי היטב בפחד שלו, אם לא נמצא את הכסף, אנחנו בצרה צרורה, פשוטו כמשמעו. הצעתי לו, תנסה לשאול את העוזרת. הוא אמר לי, תכחיש, מה אני יכול לעשות? אמרתי לו, תמתין, אל תיתן לה ללכת, אני מגיעה. הגעתי לאחר חצי שעה, ומיד ניגשתי אליה ושאלתי, אם היא נקטה את המזרנים. אם היא נקטה את המזרנים, היא הביטה בי, החבירה ואמרה, לא. זאת אומרת, הורדתי את הסדינים, אמרה, זה הכל. אבל תגידי, לא ראית במקרה כסף? לא, לא ראיתי. כעת היא הייתה חיוורת לחלוטין. אמרתי לה, גברת, בבוקר ראיתי את הכסף מתחת למזרון, וכעת הוא לא שם, רק את היית בבית. אולי תסבירי לי איך נעלם הכסף? בשלב הזה היא פתאום הפסיקה לדבר עברית, ועברה לרומנית, תוך כדי שהיא בוכה. לנו זה נראה ממש חשוד, וביקשנו לחפש בתיק שלה. היא מסרה לנו את התיק, כולה בוכה. ואנחנו רוקנו את תכולתו, התחלנו לחפש בצורה יסודית ומדוקדקת, למותר לציין שלא מצאנו דבר. בעלי אמר כי ייתכן שהיא מסתירה את הכסף על הגוף שלה. ואני לא ידעתי מה לומר. עד כמה שהייתי זקוקה לכסף, לא הייתה לי עזות לחפש על גופה. היא הלכה, ואנחנו נשארנו המומים ומפוחדים. ידענו היטב מה משמעות הדבר לגבינו. אוטוטו מנתקים לנו את החשמל,
הטלפון והגז, אין טיפול שיניים ואין אוכל לילדים. ישבנו שם שנינו, ופשוט ישבנו ובכינו. לאחר מכן, אחי התקשר לכמה חברים, שמיד אמרו לו, היית צריך להזמין משטרה, שהם יעשו את החיפוש עליה. טוב, עכשיו כבר מאוחר. ניגשנו מיד למשטרה להגיש תלונה, והם באמת עצרו אותה לחקירה, ערכו חיפוש, כמובן לא מצאו דבר, ודאי שלא מצאו. הדבר הראשון שהיא ודאי עשתה, ברגע שיצא מהבית, היה להחביא את הכסף שלנו במקום בטוח. למחרת התקשרנו אל דודתו של בעלי, זאת נתנה את העוזרת. מעסיקה אותה, ששלחה אלינו את העוזרת. סיפרנו לה את כל הסיפור, היא לא ידעה מה לעשות. היא אמרה לנו שהאישה הזאת עומדת לפני גיור. היא עומדת לפני תהליך של גיור. ומה שאנחנו מספרים לה, מותיר אותה בהלם. היא אמרה שלא נראה לה, כי אצלה היא בחיים לא גנבה. אבל מצד שני, היא לא משאירה סכומים כאלה בבית. מה שחסר היה לנו עכשיו, זה הביקורת של הדודה. למחרת היא דיברה קשה. של הדודה. הביקורת של הדודה. הביקורת של? הדודה, זאת ששלחה את המעסיקה. של הדודה. למחרת היא דיברה קשות עם הרומניה, הדודה הזאת, וזאת הכחישה מכל וכל. דודתו של בעלי טענה שהיא הסתבכה ונשמעה ממש לא אמינה. בינתיים חיינו על זמן שאול. חבריו של בעלי בכולל ערכו למענו מגבית קטנה, סכום כסף שיוכל לפחות לכסות את חשבונות החשמל והגז. על טיפול השיניים לא היה מה לדבר. ידעתי שזה עניין של זמן עד שיתחילו הכאבים, ואני, אנה אני באה. החלטתי שאני לא מוותרת. ברור לי כשמש שהעוזרת הזאת היא הגנבת. אין שום דרך אחרת. פנינו אליה והודענו שאם לא תחזיר את הכסף, אנחנו נלך לבית הדין בו היא רוצה לערוך את הגיור, ונעצור לה את הגיור. אלא אם כן הם רוצים להרבות בגנבים יהודים. היא התחילה שוב לבכות ולומר שלא עשתה זאת. בעלי זיהה בעקשנות ואמר לי, אין שום סיכוי שהיא תודה. כי ברגע שהיא ננעלה על כך שהיא לא גנבה, היא לא תודה לעולם. מה עוד שהיא כנראה עושה חשבון שממילא לא תרוויח דבר אם תחזיר את הכסף. עשינו זאת, פנינו לבית הדין, ואלה הודיעו לה שעד שלא יובררו הדברים, הם מנועים מלגייר אותה. זאת הייתה פגיעה עצומה בעבורה, מפני שהיא עמדה להתחתן מיד לאחר הגיור, עם גר צדק גם כן רומני, שעבר את תהליך הגיור יחד אימה. החלו לחצים מכל הכיוונים, כשהיא טוענת שנעשה לה עוול, ואנחנו טוענים שהכסף נגנב. דודתו של בעלי הפסיקה להעסיק אותה, פיטרה אותה. אבל היא מצאה עבודה במקומות אחרים. אם כי לחלק מהמעסיקים שלה נודעו הדברים והם פיטרו אותה. בשלב מסוים הציע אחד הדיינים שנלך לבוררות אצל רב מפורסם וחכם, שיכריע אם היא זאת שגנבה את הכסף או לא. הלכנו לרב, שטחנו את טענותינו, היכן החבאנו את הכסף, כיצד ראיתי אותו בבוקר, וכיצד הוא נעלם בצהריים, ושאיש לא היה בדירה מלבד העוזרת. הרב חקר את בעלי ואותי היטב, בעיקר התעניין מדוע בדקתי בבוקר היכן הכסף. אמרתי לו כי מפני שבלילה היה לי חשש שאולי זה מקום גלוי מדי. הוא המשיך לחקור אותי, מדוע פחדתי מגנבים, ואיך בכלל גנבים היו יכולים להיכנס. אמרתי לו שאין לי הסבר רגיוני, אבל העובדה היא שהסתכלתי והכסף היה שם. לאחר מכן חקר את העוזרת בצורה יסודית ביותר. חקירת שתי וערב, צולבת. ולבסוף הכניס אותנו פנימה. עמדנו מתוחים למוצא פיו של הרב. הוא המתין דקה ארוכה, ולאחר מכן אמר ככה, ניכרים דברי אמת, האישה הזאת לא גנבה את הכסף. והיא לא גנבה, היא לא גנבת, והיא לא גנבה מכם. הדברים ברורים לי, אמר החכם, הדיין, מאוד. ובכל הביטחון אני אומר לכם את זאת, לא היא הגנבת. תחזיר אחורה. הוא גם הזכיר את השולחן ערוך, הפוסק. ראו עדים שנכנס למשכן את חברו, ולא ראו בעת שיצא, או שיצא ולא נראה תחת כנפיו כלום, הרי זה פטור.
הוא נכנס למשכן, לקחת. אבל הוא יצא, לא ראו כלום, הוא פתח. חשתי אכזבה גדולה מהרב, איך הוא יכול לומר ככה בביטחון, כל כך ברור שהיא גנבה. האם לכסף היו רגליים והוא יצא לטייל? לא העזתי לדבר, כי היה לנו כבוד לרבנים. לכן התחלתי לבכות בשקט. בעלי ניסה לשאול את הרב על כך, אבל הוא ענה בצורה קצרה, תמציתית, והיה בטוח בעצמו. היא לא גנבה. הוא בהחלט מבין מדוע אנחנו חושבים אחרת, אבל נסתרות דרכי השם. הכסף נעלם, והיא לא זו שהעלימה אותו. חלפו כמה דקות עד שהקלנו את המידע, בעלי לחש לי, תשמעי, אם רב כזה חשוב אומר את זה בצורה ברורה כל כך, אנחנו צריכים לקבל את זה. הנהנתי בהסכמה, על אף שבליבי הייתי כעוסה מאוד. התחלנו לצאת, ואז אבא אמר, רגע. הסתובבנו. ומה עם הפיוס? ומה עם מה? לפייס את העוזרת. מה עם הפיוס? אתם חשדתם בקשרים. לפייס אמרתי לו, כבוד הרב. את מי? את העוזרת. תבינו, אתם חשדתם בה, חשד שווא. היא נפגעה מאוד. שמה הטוב נפגם. היא הפסידה את העבודה אצל דודתך, ואצל עוד כמה אנשים שפיטרו אותה בגללך. הליכי הגיור שלה נעצרו, וגם בעלה לעתיד מפקפק בה. חשתי שבשרי נעשה חידודין. אמרתי לרב, כבוד הרב, אולי נאסוף לה עוד $2,000 וניתן לה? בתור פיצוי, אמרתי בציניות. הרב הביט לעבר בעלי, במבט חמור מאוד. בעלי הביט בי באותו מבט. ואני פרצתי בבכי, ויצאתי. בעלי נשאר כדי להסביר מה עובר עליי. הרב בהחלט קיבל את דבריו, ואמר, אין תופסים אדם בשעת צערו, והוסיף שעליי לעבוד על עצמי, בנושא של להווה דן כל אדם לכף זכות. זה יקל על כאבי. הלכנו הביתה, והתחלנו לעכל את הדברים. היה קשה לנו מאוד להשלים עם זה. על הפיצוי אפילו לא חשבנו. בינתיים האישה התגיירה, ומועד חתונתה נקבע. בעלי הזכיר לי את עניין הפיצוי מדי פעם, ואני אף לא רציתי לשמוע. מבלי שידע, הלך בעלי אל הרב, ושאל מה עשוי להיות פיצוי נאות. הוא הסביר לרב שקשה לי לקבל את הדברים. הם ישבו יחד, והרב הציע שאולי נערוך לזוג סעודת 7 ברכות. אולי נעשה לזוג 7 ברכות. ובכך גם נשמח את האישה, וגם ננקה את שמה, כי ישמעו שעשינו לה 7 ברכות. בכך שכולם יראו, כי אין בינינו דבר. בעלי הגיע אליי עם העניין, עם הרעיון, אז זה בחשש מוצדק. לא הסכמתי לשמוע עליה בכלל. אז מה הוא רוצה? שעוד יערוך לה 7 ברכות. אדרבה, הייתי מעדיפה שאם היא גנבה, לפחות יהיה עליה כתם הגנבה. אבל בעלי הוא אדם עדין וצדיק. הוא ישב איתי ימים ולילות, והסביר לי שאני חייבת לקבל את דברי הרב. גם אם אמר על שמאל שהוא ימין, הוא אמר לי שמצב הרוח שלי שווה יותר $1,000, ושאם לא אלמד להשלים עם עבודת הכסף, עוגמת הנפש שלי תהיה חזקה יותר מכאבי שיניים ומלחץ של חובות. הוא צדק. מאז הגניבה, חיי לא היו חיים. ולא בגלל הכסף, אלא בגלל עוגמת הנפש וחוסר היכולת שלי להשלים עם המצב. בסופו של דבר, הסכמתי בלית ברירה. הודענו לרב שאנחנו עורכים לה 7 ברכות. הוא הודיע על כך לזוג המאורס, קבענו תאריך. עצם ההחלטה קצת שחררה אותי, האמת, מהכאב, מהלחץ. אבל עדיין בתוך תוכי חשתי כעס עצום עליה. ועדיין הייתה לי הרגשה שאני עושה כאן מעשה מופרך לגמרי. מוציאה כסף והולכת לערוך סעודה למי שגנבה את הסכום האחרון שהיה לי. החתונה הגיעה, בעלי הגיע רק להגיד מזל טוב. אני לא הייתי מסוגלת לכך,
בשעת החתונה התחלתי עם ההכנות והבישולים. בשבע הברכות הראשון, שיערך יום אחרי החתונה. דודתו של בעלי ושכנתי הגיעו לעזור. ויחד הכנו תפריט מעולה. סלט בטעם מורעל. לא, סתם, אני צוחק. שלא ביטא כלל את הרגשות שהיו לי נגד האישה, שאותה הייתי אמורה לשמח ולברך בביתי. מדי פעם סיננתי משהו, והדודה אמרה לי, די, די, תפסיקי עם זה. הערב הגיע, הסעודה נקבעה לשעה 8:30, שזה אומר כי מתחילים ב10. אתם יודעים איך זה עם היהודים. סיפרתי לכם שיהודי אחד הגיע לגיהינום, אז אמרו לו, בגלל שקיימת קצת מצוות, אתה תקבל גיהינום אמריקאי. אמר, מה זה גיהינום אמריקאי? אני יודע שבבית ספר היה לי מבחן אמריקאי. אמרו לו, זה אותו דבר. אמר, מה פירוש? אמר, יש גיהינום צרפתי, אנגלי, אמריקאי ויהודי. אמר, מה זה צרפתי? אמר, מכניסים אותך ב8 בבוקר לאש, שופכים עליך מים רותחים, ב8 בערב מוצאים אותך. מה זה גיהינום אנגלי? ב8 בבוקר מכניסים אותך לאש, שופכים עליך מים רותחים, 8 בערב מוצאים אותך. מה זה אמריקאי? 8 בבוקר מכניסים אותך לאש, שופכים עליך מים רותחים, 8 בערב מוצאים אותך. מה ההבדל? מה זה יהודי? 8 בבוקר מכניסים אותך לאש, 8 בערב מוצאים אותך, שומעים על זה. אמר, גיהינום יהודי. אמר לו המלאך, תגיד לי, כולם אותו דבר, למה בחרת דווקא את היהודי? אומר, אצל היהודים 8 זה לא 8 מים רותחים, זה לא מים רותחים. אולי יהיה לי שם איזה הנחות. אומר, הערב הגיע, הסעודה נקבעה לשעה 8:30, שזה אומר כי מתחילים ב10, אתה מבין? כל הזמנות לחתונה, החופה תהיה ב7:30. איזה 7:30? אם זה מתחיל ב9:30, תגיד תודה. אז מישהו אמר ללמד זכות על המחתנים, שכוונה שלהם 7:30, רק להגיד שלפני זה לא יהיה. למה? אני בשיעור. שומע, משה? בשעה 8, רגע, שיהיה לנו קדיש. לא יכול. אמא שלו מחכה. נשים אותו על הכתפיים, נהיה 1:30. בשעה 8:30 התחלתי לערוך את השולחנות. ערכנו 3 שולחנות בצורת חטא. עם מחיצה באמצע, כאשר 2 השולחנות המיועדים לקהל כוסו במפות רגילות. כעת הייתי צריכה לבחור מפה לשולחן של החתן והכלה. פתחתי את הארון, לא ידעתי באיזה מפה לבחור. היו לי 2 בגודל המתאים, אחת פשוטה, אחת יקרה. כמעט חדשה. ידיי רפרפה בין הישנה לחדשה. ליבי אמר, תשתמש בפשוטה. מה פתאום שאשתמש בזו החדשה? למען העוזרת הגנבת הזאת. מצד שני, היה בישראלית של מצפון, שאם כבר אני עושה את זה, אולי משמיים יחשיבו לי את ההקרבה, ויגמלו לי על כך, ושוב המרמור, ואחר כך הרצון לעשות את רצון בעלי, ואת רצון הרב, ולעשות זאת מרצוני. בחרתי בחדשה. שלפתי אותה מהארון, פרסתי אותה בתנועה עצבנית, ככה, ומה קורה אם לא כך? 10 של ניירות של דולרים התעופפו להם בחדר. גשם של ניירות, הגשם היה ירוק, גשם של דולרים. אני בהלם, צרחתי, התיישבתי על הכיסא, רועדת כולי. שכנתי ודודתי רצו אליי, לא מבינות מה קרה. הם הקימו אותי ואני בקושי יכולתי לדבר. אלה הדולרים, אמרתי. אני הכבאתי אותם כאן. איך יכולתי לשכוח? רק כעת נזכרתי. זו אני ששמתי כאן את הדולרים באותו בוקר. איך ייתכן ששכחתי? מסתבר שאנשים עושים לפעמים דברים שנמחקים מיד מהזיכרון שלהם. ודאי קרה לכם שהנחתם צרור או מפתחות או מסמך בהיסח הדעת במקום כלשהו, ורגע לאחר מכן שכחתם את זה. נראה שבאותו בוקר, כשהסתכלתי על 2,000 דולר, הייתי עם תינוק על היד אחת וטלפון אלחוטי ביד השנייה. דיברתי עם חברתי, נדנדתי את התינוק שבכה, ובתנועה בלתי מורגשת לקחתי את הכסף, חיפשתי איך לשים אותו, דחפתי אותו בין המפות. מבלי לחשוב אף שנייה, אחר כך כאילו היה נתק בין מה שידיי עשו לבין מוחי.
האירוע לא נמחק מזיכרוני, הוא פשוט לא נכנס לשם מעולם. לא היה סיכוי שאזכר בו. $2,000 נותרו מבחינתי מתחת למזרון, על אף שידיי הן אלה שהעבירו אותם משם. הוצאת המפה הזכירה לי את האירוע בבת אחת. $2,000 חזרו לידינו. למותר לציין שמאותו רגע נכנסה בי רוח חדשה. סיפרתי מיידית לבעלי, לחתן ולכלה, ואף לרב את הסיפור. קשה לי לתאר את ההתרגשות של הכלה. שכתם כזה רבץ עליה זמן כל כך רב. ערכתי את 7 ברכות, הכי מקסים שעשיתי מימיי. כולם דיברו על הסמליות בכך, שדווקא בערב שניתן כפיצוי על פי הוראת הרב, נתגלתה האמת. ועוד, כאשר בחרתי את המפה היפה ביותר, כדי לקיים את רצונו, תאר לך שהייתי בוחר את המפה הפשוטה. נכון שהיו כאלה שהרימו גבה ולא קלטו איך זה ששכחתי דבר כל כך קריטי, אבל כולם הבינו שזה פשוט מה שקרה. מכיוון שהסיפור היה מפורסם וכל הנוכחים ידעו אודותיו, לא היססתי לבקש סליחה מהכלה ולספר לה את הסיפור, ובעיקר להודות לרב שהציל אותי מהעוון החמור של חשד שווא. התרגשתי כשדיברתי, ולרבים מן הנוכחים היו דמעות בעיניים. מאז שמעתי על מקרים רבים של חשדות שווא, בעיקר בעוזרות בית, אבל לא רק, גם בשמרטפיות, ואף חשד של הורים בילדיהם. אני חושבת שכל עוד אין הוכחות ברורות, עדיף לאכול את הלב, מאשר לגרום עוול לזולת על ידי חשד שווא. לי זה קרה, ובכך שעליתי על הטעות, אני רואה חסד השם ממש, כי איך הייתי יכולה לשלם בעולם הבא על הכאב שגרמתי לאותה אישה? לעצור לה את הגיור. כיום במבט לאחור, כשאני נזכרת כמה הייתי בטוחה באשמתה, עד כדי כך שאף דברי הרב לא ביטלו אצלי את החשד, אני ממליצה לכולם לא להיות בטוחים בשום חשד שהוא, ודן את כל האדם.